אז אני התחלתי את ההקלטה, וכמו שאמרתי, אנחנו בשיעור של, אנחנו בשיעור של PHP, עוד שיעור של PHP, אחרי שעשינו אתנחתא קלה בשיעור שעבר עם אג'קס. אנחנו אגב נחבר את האג'קס ל-PHP בשיעור הבא, שהוא השיעור האחרון. נותרו לנו באמת שני שיעורים, היום זה user management וההתחלה של sessions, בסוף נחזור קצת אחורה לדברים שראינו בשיעורים הקודמים של ה-PHP. בשבוע הבא זה שיעור לגמרי אחרון, שבו בתרגולים תהיינה לכם שתי תוכניות מלאות שתעשו, שכוללות הכל, אג'קס וקרוד, זאת אומרת עם אינסרט, אתם תעשו עם אינסרט וסלקט, וככה הכל יהיה ביחד בעמוד אחד עם CMS, שנראה בשבוע הבא מה זה אומר. ובהרצאה אנחנו נעבור על הקוד שאתם תעשו בתרגול, ונדבר על המבחן וההגשה הסופית, שנקדיש לזה זמן ניכר. גם היום חשוב לציין שאם לא יקרה משהו אחר, אני תכננתי ככה שתהיה לכם מצגת אחת, שמשמשת גם את ההרצאה וגם את התרגולים. בגלל שהחומר כבר הופך להיות כל כך מורכב, אני רואה יתרון בזה שאתם אני עוברת איתכם בעצם כל השיעור הזה בצורה תיאורטית ומסבירה לכם ומראה לכם את כל מה שאתם תעשו בתרגול. אז בעצם זאת מצגת אחת ארוכה, גם בשיעור הזה וגם בשיעור הבא. כך בינתיים, בכל מקרה תכננתי את זה. אוקיי, אז בואו נתחיל מלוגיקה של לוגין. עכשיו, אני יודעת שזה טיפה מטושטש פה. אני ניסיתי לעשות כמה פעמים צילומי מסך, ואני לא רואה טוב, וכל פעם קראתי לבעלי שיגיד לי אם זה עדיין מטושטש, הוא אמר שזה עדיין מטושטש, ואני לא רואה טוב, אז תסלחו לי, לי הכל מטושטש, אז אני מבינה שזה מטושטש, כי נאמר לי שזה מטושטש, אבל אני לא רואה את ההבדל, אבל אתם מצליחים לקרוא, נכון? אני מצליחה. כן, אפשר לקרוא את זה. סבבה. זהו, אני לא הצלחתי לשחק עם זה, כי אני לא רואה את ההבדל, אז סליחה. אוקיי. אז לוגיקה של לוגין. אנחנו מתחילים לוגין מההתחלה. חשוב לציין שיש לנו פה אגב את ההסבר של מה שאני אומרת, ופה אני מדברת. אוקיי, אז בואו נתרכז, ואני רוצה שאתם תציירו את התרשים הזה עכשיו על דף, בזמן שאנחנו לומדים את השיעור. כי אתם כל הזמן תצטרכו, כשאנחנו נדבר על קוד נראה קוד מורכב, כל הזמן תצטרכו למצוא את עצמכם בתוך הדיאגרמה הזאת, כדי להבין איפה אנחנו עכשיו בקוד. באיזה הסתעפות, אנחנו עכשיו בזה, אנחנו עכשיו בזה, הגענו לפה, בסדר? אז אני רוצה שאתם תציירו לכם רגע את זה, בואו נדבר על זה ותציירו תוך כדי. אז מה זה אומר לוגיקה של לוגין? קודם כל יש לנו טופס, נכון? טופס נראה ככה. שנייה, אני תכף אחזור לזה, טופס נראה ככה, נכון? יש לנו אימייל, יש לנו פסוורד ויש לנו כפתור סאבמיט. אני חוזרת, אוי, מה קרה לי? נסגר. אני חוזרת חזרה לכאן. נגדיל. ניתן לכם שנייה להסתכל, להעתיק, אוקיי? ואז אני אדבר. אוקיי, אז הטופס הוא אותו טופס, בין אם זה פעם ראשונה שאתם נכנסים לעמוד, צריכים למלא את הטופס, ובין אם אתם ממלאים את הטופס והכנסתם את המידע בצורה לא נכונה, והוא נותן לכם invalid password או invalid username או משהו כזה. זה עדיין אותו עמוד. להבדיל ממה שעשינו לפני שבועיים, שאחרי שמילאנו את הטופס עברנו לעמוד אחר, כאן אנחנו נמצאים באותו עמוד, אנחנו כבר ראינו התחלה של הדברים האלה בעבר, זאת אומרת, יש לי עמוד של טופס, בין אם אני ממלאה אותו נכון או לא ממלאה אותו נכון, או פעם ראשונה נכנסת אליו, זה כל הזמן אותו עמוד של טופס. ואני רוצה לשים בתוך העמוד הזה את כל הקוד שלי. אז בהתחלה אני צריכה לשאול, תכף נראה איך אני שואלת את זה ב-PHP, האם זה פעם ראשונה שהבן אדם נכנס לעמוד? ואני מזכירה לכם את מה שאנחנו ראינו גם לפני שבוע וגם לפני שבועיים. תזכירו את הרצף. בהתחלה היוזר מבקש, תראה לי טופס. בקשה נשלחת לשרת, והשרת מחזיר טופס ריק. עכשיו אני ממלאת בתור יוזרית, עכשיו אני ממלאת את הטופס ולוחצת על שלח. עכשיו הטופס שולח לשרת את הפרמטרים עם הערכים שמילאתי ומחזיר לי את התשובה.
אוקיי? תזכרו, היו כאן שתי בקשות מהשרת. פעם אחת, תביא לי את הטופס, ופעם אחת אחרי שמילאתי אותו, אני שולחת את הפרמטרים שמילאתי לשרת ומקבלת תשובה, מילאתי טוב או לא מילאתי טוב. אז זה פעמיים, שתי בקשות, תזכרו את זה. אז אני צריכה לשאול בתוך הטופס, האם זאת פעם ראשונה, אוקיי? אם זאת פעם ראשונה, זה אומר שבסך הכל אני ביקשתי מהשרת, תביא לי את הטופס. סבבה, אז הוא מציג לי את הטופס. זה התחלה. האם החלק הזה ברור לנו? למה הטופס בשרת? אנחנו נראה את זה כאן. מעולה, תודה. אני עכשיו מעתיקה את זה. אני פותחת דפדפן חדש. יש? ואני הולכת עכשיו ללחוץ על Enter. אתה איתי? כן. לאן הוא ילך עכשיו? לאינדקס.php. איפה הוא נמצא? זה ליונית רושו, ווב 1. מה זה? בלוקלהוסט. מה זה אומר? איפה זה נמצא? אצלך. חברים, לא להתבלבל. לוקלהוסט זה שרת אפאצ'י שרץ אצלי. זה נקרא שרת. אני יכולה להריץ את הקבצים האלה גם מהשרת בשרת של המכללה, זה לא משנה. לוקלהוסט זה שרת. ממי אני מבקשת את הקובץ? מאינדקס.php. איפה הקובץ נמצא? בשרת. לשרת. אני מבקשת את הקובץ מהשרת. זה שכתוב פה לוקלהוסט לא מבלבל אתכם, זה שרת. זה לא my documents. לוקלהוסט זה שרת אפאצ'י שמקונפג, זה 127.0.0.1. זה לוקלהוסט זה 127.0.0.1, זה כתובת IP שאומרת זה שרת לוקאלי. אבל זה שרת, זה חד משמעי שרת, שמותקן על המחשב שלי. אוקיי? אז אני שואלת שוב פעם, אני עכשיו רוצה לבקש את אינדקס PHP, אינדקס PHP נמצא בשרת. ממי אני מבקשת את הקובץ? מהשרת. מהשרת. לחצתי Enter, מה השרת מחזיר לי? איזה גודל. מה השרת מחזיר לי? את האינדקס.php. יפה, קיבלתי את הטופס. עכשיו תחשבו שיש כאן קוד ששואל, האם זאת פעם ראשונה? זאת הייתה הפעם הראשונה. קיבלתי את הטופס. יש? כן. עכשיו ברור, תשאלו אותי אם לא. סבבה, אני ברור. מה זה אומר פעם ראשונה? מה זה? מה זה אומר פעם ראשונה? שמה? שראיתי את הטופס אי פעם? שמה? הנה, שוב פעם ראשונה שאני פונה לשרת. אני סוגרת את זה שוב, ואני פותחת את זה. פתחתי דפדפה, נכון? כן, אני מקלידה כתובת, נכון? נכון. מאיפה האינדקס PHP יגיע? מהשרת. יופי. זאת פעם ראשונה שאינדקס PHP מגיע מהשרת. עכשיו אני הולכת למלא כאן פרטים. אני אמלא פרטים לא נכונים, בסדר? לצורך העניין. מילאתי פרטים לא נכונים. עכשיו אני אלחץ על send. אני הולכת לשלוח את הפרמטרים האלה לאן? מהשרת. לשרת, לאותו שרת, ואני הולכת גם לשלוח אותם לאותו קובץ, לאינדקס PHP. אני שולחת. קיבלתי תשובה. איזה קובץ אני? אותו קובץ. אותו קובץ. איזו פעם זאת שעכשיו שהשרת שלח את זה ללקוח? שנייה. יפה. כאילו. לא כאילו. סבבה. זאת פעם שנייה, עם תשובה של אינווליד, או אם זה יהיה קורקט, נראה בהמשך קורקט. סבבה, אוקיי? הבנתי, תודה. אחלה, מעולה. זה באמת היה חלק מבלבל. אז האם זאת פעם ראשונה שהשרת שולח ללקוח את הקובץ? כן. אם כן, תציג לי את הטופס. זה מאחורינו. אם זאת לא פעם ראשונה, זה אומר שהיוזר כבר מילא את הפרטים בטופס, ובסך הכל שרת מחזיר תשובה, אז אני צריכה לבדוק בשרת שהיוזר ניים והפסוורד הם באמת תואמים. איך אני אעשה את הבדיקה הזאת? מול מי? מול הדאטאבייס. נכון, מצוין, בהחלט. אז אני אעשה את הבדיקה מול הדאטאבייס, נכון? כי זאת פעם שנייה, זה אומר שהמשתמש מילא את הפרטים. זה אומר שיש לשרת את הפרטים, והוא יכול לפנות לדאטאבייס ולבדוק שהפרטים האלה נכונים. אז אני שואלת, האם הפרטים נכונים? אם הפרטים לא נכונים, מה אני צריכה לעשות? זה מה שהרגע ראינו. אני צריכה לסגור את הקונקשן. למה אני צריכה קונקשן? איפה פתחתי אותו? כשאת בודקת את הפרטים. כל הכבוד. פה, כשבדקתי את הפרטים, הייתי חייבת לפתוח קונקשן. עכשיו אני מגלה שהפרטים האלה לא נכונים, אז אני סוגרת את הקונקשן, אני לא אשאיר אותו פתוח,
אולי הוא ינסה למלא שוב את הפרטים, אבל אולי לא. אז אני בכל מקרה את הקונקשן שוב סוגרת, ואני נותנת הודעת שגיאה, זה מה שהרגע הראיתי לכם, invalid username או password. אוקיי? אם הפרטים כן נכונים, אז יופי, זה ה-best case scenario שלנו. אז סבבה, display entrance page. ואז אני כאן אכניס אותו לתוך העמוד רשימה שלי, או איזשהו עמוד שאני רוצה. שאלות על הלוגיקה. עמוד כניסה זה HTML, נכון? מה, קרינה? אני לא שומעת? עמוד כניסה זה HTML, נכון? זה יכול להיות HTML, אבל אם זה עמוד שבו את רוצה להביא את כל הרשימה שלך מהדאטאבייס, אז כנראה שזאת גם יהיה עמוד PHP. בסופו של דבר, רוב הסיכויים שרוב העמודים שלכם בפרויקט הסופי יהיו PHP, כי כמעט בכל העמודים יש לכם משהו שאתם צריכים להביא מהדאטאבייס. אבל אם לא, אז זה יהיה עמוד HTML. בסדר? סבבה. אוקיי, יופי. זה מאחורינו. הספקתם לצייר? טוב, אז או לצייר את זה, או לפתוח את זה בעוד מסך לידכם, אפילו לפתוח את זה, את המצגת מהטלפון, ולשים את זה ככה שיעמוד לידכם, כדי שזה יהיה לכם נוח לאורך השיעור, ואנחנו נתקדם. פה יש הסבר מה שאמרתי, אוקיי, ורק חשוב לציין את הנושא של סשן. אני חוזרת לכאן, רגע, אני אחזור לפה. נניח, ואני עכשיו מכניסה פרטים נכונים. אוקיי? מה עכשיו יקרה? יוצג עמוד פתיחה. נכון, אז אני אכנס לאיזשהו עמוד פתיחה, אם הוא רוצה לשמור את הסיסמה. זה עמוד פתיחה שעשיתי, מהמם, נכון? הנה, לוגין סקסס. יצרתי פה עמוד TMP, כי בשבוע הבא תהיה לנו פה תוכנית אחרת, שיהיה לנו כאן פוסטים מהדאטאבייס ולא משנה. היום שמתי כאן איזשהו עמוד פתיחה, שרק אומר, הצלחנו להתחבר. בסדר עד כאן? כן. יופי. עכשיו, מה קורה? אני לוקחת שימו לב מה אני עושה, אני מתחכמת. אני לוקחת את ה-URL הזה, אני פותחת דפדפן חדש, אני מקלידה את מה? לאן אני נכנסת פה? לעמוד כניסה. לעמוד כניסה. ועל מה אני מדלגת? על הלוגו. וזה עובד. למה? כי אנחנו עדיין לא למדנו סשן, ככה זה משהו שנלמד בסוף השיעור, בהמשך השיעור. מה זה אומר סשן? זה אומר שבכל עמוד יש לי איזשהו משתנה שאני יכולה להשתמש בו. אז אני יכולה בכל עמוד לבדוק האם יש לי משתנה של, נגיד, יוזר. ואז כל עמוד אתם יכולים לבדוק האם המשתמש עשה לוגין או לא עשה לוגין. ולזה נגיע בהמשך. זאת אומרת שמה שאנחנו כרגע למדנו, זה איך אני מתקדמת בלוגיקה של הלוגין, עד לכניסה, להגעה לאיזשהו עמוד כניסה. אבל אני לא עושה בדיקה עכשיו בכל העמודים בהמשך שבאמת הבן אדם עשה לוגין, אני לא מעיפה אותו החוצה. זה נעשה אחר כך. ואם מישהו לא הבין את הקטע האחרון, פחות נורא. נבין את זה בהמשך. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. את זה אתם תעשו כמובן בתרגול. כל אחד יהיה לו איזשהו TBL, חסרה לי פה אל אני רואה, גם פה, רגע, תיקנתי את זה. TBL users X, עשיתי את זה כדי לתת הודעת שגיאה אחר כך, נכון, בסדר. תלמוד. יש לי כאן איזושהי טבלה, TBL users, כלשהו X. אני יצרתי 200. שמתי בפנים 5 שדות. איזה שדות שמתי? בואו נראה, ID הוא אותו אינקרמנט, אנחנו כבר למדנו את זה. יש לי name, email, address ופון. אוקיי, אני לוחצת על שמור, הוא עושה לי את ה-create table, הוא מציג לי את זה, והנה אתם יכולים לראות כאן את הטבלה, את ה-structure כפי שהיא נוצרה, עם ההגדרה של ID בתור primary key. יפה. אני נכנסת ל-insert ואני יוצרת לעצמי שתי רשומות חדשות. רשומה אחת יפעת, יש לי פה את הג'ימל שלה, פה יש לי דן שגם גר ברעננה, ויש לי פה 2 רשומות, הוא עושה לבד את האוטו-אינקרמנט של ה-ID, ומהמם, הנה בבקשה, מה אני עושה פה, הוא שומר את זה בסדר, והנה, אני ממש עשיתי פה טוטוריאל, עשיתי פרינט סקרין לכל דבר, והנה אתם רואים את 2 הרשומות שאני יצרתי. לראשון לא היה אדרס, כמו שאם שמתם לב, אז לכן זה נל, פון לא היה לאף אחד, לכן זה נל, והכל בסדר. עד כאן יש לנו טבלת יוזרים עם 2 יוזרים, כל אחד יש לו אימייל, יש לו שם ויש לו ID. אבל מה שכחנו? מה אנחנו צריכים להוסיף?
סיסמה, סיסמה. נכון? אז הלכתי, ציפיתי שמישהו מכם יגיד את זה, אז הלכתי והוספתי פילד. שימו לב, אני מוסיפה אותו אחרי אימייל, על הדרך אני מראה לכם איך אתם מוסיפים שדה במקום מסוים ולא פה בסוף. אז אני מבקשת להוסיף את password אחרי אימייל, ואני מתקדמת, והנה בבקשה, יש לי עכשיו את כל השדות הבאים, ID, שאנחנו יודעים למה צריך אותו, נשתמש בו גם בשיעור הבא, נעשה עם זה ג'וינים, name, אימייל ישמש לנו בתור היוזר ניים כדי להתחבר, והנה הפסוורד שביקשנו שיהיה אחרי אימייל, אז יש לי אימייל ופסוורד. אדרס ופון, אני לא הולכת להשתמש בזה, זה נחמד, nice to have. בסדר? עד כאן שאלות. יופי, זה היה קל. זה עמוד PHP שלי, שבהתחלה אני עשיתי אותו ככה, כדי שתראו חברים, אין שום קשר לשום דבר גרפי, לשום דבר מעוצב. כמובן שהכל יעבוד גם אם זה יהיה מכוער מאוד. תוסיפו לזה בוטסטראפ. אני רוצה להתמקד בחלק הפונקציונלי, ולכן אני מנסה לחשוב. מה אני צריכה שיהיה לי פה? אני צריכה להגדיר את אימייל ופסוורד, חיווי למשתמש זה הלייבל, אני צריכה לתת לאינפוט שם, אז אני בחרתי בלוגין מיין ולוגין פס, אם אתם רוצים תנו משהו אחר, אבל אז הקוד שלכם יצטרך להשתנות בהתאם. למה לשלוח לסולמית? כי חוזרים לאותו עמוד. כל הכבוד, אנחנו רוצים להישאר באמת באותו עמוד, יותר נכון לחזור, את בהחלט צודקת לאותו עמוד, אני רוצה לשלוח את הפרמטרים לעמוד הנוכחי, ולעשות את הכל באותו עמוד, ולא ללכת לעמוד אחר, ולכן אני עושה, אני אצטרך לעשות אקשן סולמית, והמתוד, אני רוצה פוסט. למה פוסט? כי א', עד עכשיו עשינו get, אז בואו נראה פוסט, וב', אני לא רוצה לשלוח את הפסוורד ב-query string, אז בחרתי בצורה כזאת. זה מה שאני צריכה לקבל, אני מוסיפה בוטסטראפ, והנה הקוד, בואו ניתן לזה דקה שתסתכלו ותראו שאתם מבינים. אז מה יש לנו כאן? יש לנו פה את הטופס שמתחיל מכאן ונגמר פה למטה. ואנחנו אמרנו שהאקשן סולמית והמתוד יהיה פוסט. מהמם? כל הפורם גרופ ויש כאן כל מיני פורם קונטרול, זה אתם יודעים ששייך למה? בוטסטראפ. לבוטסטראפ, נכון, אז אני כרגע מתעלמת ואני מחפשת את מה שחשוב לי. אז מה שחשוב לי באמת זה האקשן והמתוד של הפורם, וחשוב לי הניימס. אז הנה הניים שאמרתי מקודם, הנה לוגין מיין, והנה הניים לוגין פס, ואני צריכה כפתור סאבמיט. עד עכשיו ראינו אינפוטים, פה עכשיו שמתי בטן, למה? כי אתם יודעים שאני אוהבת לגוון לכם ולהראות לכם כל מיני פתרונות. כמו שאתם רואים, את הדבר הזה אתם יכולים לקרוא כמו ספר. אנחנו למדנו קצת זה וקצת זה וקצת זה וקצת זה, ואתם יכולים כבר היום לחבר את התמונה ולהבין את זה, זה כבר מהנדסי תוכנה. גם אם לא למדתם בטן, אתם כבר מבינים מה זה עושה. גם אם אתם לא מכירים את כל הקלאסים של בוטסטראפ, אתם מבינים כבר מה קורה כאן, אתם יודעים מה חשוב ומה לא חשוב. גם אם יש פה ID ואתם לא מבינים כרגע למה יש אותו, אתם מבינים שאולי משתמשים בו באיזשהו מקום, אולי ב-label for, אולי יש JavaScript שעושה איזושהי מניפולציה על זה, אנחנו לא יודעים. אני יודעת שמעניין אותי הניים והניים, וזה מהנדס תוכנה, זה הסוויץ' המאוד מאוד גדול שאתם עברתם במהלך הסמסטר הזה, שהוא באמת סמסטר מאוד מאוד עמוס, והקורס הזה מאוד מאוד עמוס, אבל כמו שאתם רואים, העומס היה עד ההגשה הראשונה, ומאז אנחנו מאוד מאוד מאוד, גם בליגה אחרת מבחינת החומר, וגם אנחנו מדברים בקצב חצי מהקצב שהיה בתחילת הסמסטר, ותסתכלו את הסוויץ' שאתם עשיתם, באיזה יופי אתם מסוגלים להסתכל על זה, ולהבין פה את הכל, וזה נראה לכם קל אפילו מה אני חופרת, נכון? אז בואו נתקדם. יש לי שאלה. בבקשה. למה, אם אני עניתי נכון, אני לא רוצה לחזור לאותו עמוד. נכון, אז למה הסולמית? את רוצה לעבור לאותו עמוד, למה לא? אם עניתי נכון, אני רוצה להיכנס לדף הבית כבר. אוקיי, מצוין, אבל איפה תעשה הבדיקה, האם הפרטים שלך נכונים או לא נכונים? באותו עמוד. באותו עמוד. זאת אומרת שאת תעשי את הבדיקה באותו עמוד, ואם הפרטים יהיו נכונים, תצטרכי להוסיף איזושהי שורת קוד שאומרת, סבבה, הפרטים נכונים, תעבור לשם. אוקיי. תודה. כל הכבוד, מאוד, שאלה טובה. אוקיי, על הדרך אנחנו לומדים שוב פעם משהו נוסף, ועכשיו נלמד להשתמש באינקלודים. include זאת האפשרות, סליחה, include זאת האפשרות לקחת קוד
שחוזר על עצמו. איזה קוד חוזר לנו כל הזמן בכל הקבצים? מי יזכיר? קונקשן. הקונקשן, נכון, כל הכבוד. כל הנושא של פתיחת הקונקשן, אתם שומעים את הרעש שיש מסביבי? כן, קצת. איך אני עושה מיוט? רגע, חכו רגע. צעקתי על ריי. אוקיי. אם אנחנו יודעים שיש לנו בכל הקבצים שלנו פתיחת קונקשן, ואנחנו לא רוצים שהפתיחת קונקשן, שזה אותו קטע קוד, יחזור על עצמו כל כך הרבה פעמים. גם יש לי כאן שכפול של קוד. גם מבחינת maintenance זה דבר מזעזע. אגב, כל מה שאנחנו עכשיו מדברים זה נטו הנדסת תוכנה. ריוס של קוד, שימוש בקוד שוב ושוב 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 ושוב. אני לא רוצה לשכפל אותו. אני רוצה שהקוד הזה יופיע פעם אחת, ואני רוצה to reuse it. אני רוצה להשתמש בו שוב ושוב ושוב. דבר ראשון. דבר שני, אני צריכה להגן על המידע. הפתיחת קונקשן, יש שם מידע מאוד רגיש, זה כל ה-authentication. אני לא רוצה בכלל שזה יהיה בכל הקבצים. אולי אני עובדת בצוות, ואני לא רוצה שכל המתכנתים תהיה להם גישה לכל הקבצים. אולי לקובץ של הקונקשן, אני אשים את כל הקוד של הקונקשן, אני אשים בקובץ אחר, ורק לראש צוות תהיה גישה אליו. תחשבו כאילו גדול, תחשבו שנה קדימה מהיום. אוקיי? אז אני לוקחת את הפרטים האלה ואני שמה אותם נגיד בצד. נניח, אוקיי? בקובץ נפרד. אני גם לא רוצה לעשות טעות. אם אני עושה טעות, ואחר כך יהיה לי את הטעות הזאת בכל מקום, ואני צריך לתקן אותה בכל מקום, עדיף שזה יהיה לי במקום אחד ואני אתקן רק שם. הפרדת שכבות. אני לא רוצה שהקונקשן יופיע לי ביחד עם ה-PHP, ביחד עם ה-HTML. הכל בלגן. את הקונקשן אני חייבת להוציא. הוא לא קשור לשום דבר. אוקיי? לא לדאטה עצמו, ולא ל-HTML, ולא ל-CSS, ולא לכלום. אז כל הדברים האלה ביחד מתייחסים אנחנו נמצא להם פתרון בצורת יצירת אינקלודים. שלב ראשון, אני לוקחת את כל הפתיחת קונקשן בצורה כזאת, רגע, escape. אני אקח את כל הפתיחת קונקשן שלי, את כל הדבר הזה. לא תפסתי טוב. כל זה, עוד פעם לא תפסתי טוב. עד כאן, אפילו בלי הסלקט, כי הסלקט הוא ספציפי לעמוד הזה, ואני אעשה לזה קומנד X, מחקתי את זה. במקום זה, אני אשים פה include, ואני אשים בתוך, לא משנה, תכף אני אראה לכם, בתוך ה-include אני הולכת לשים נקודה PHP, לא משנה השם, PHP, ואני אשים את זה כמובן במרכאות, בתוך הקובץ ה-include הזה, לא שמתי את הסולמית בהתחלה, אני הולכת לשים את כל הקוד שהרגע הראיתי לכם. אז הנה זה נראה ככה. השתגעת פה הכלבה. בואו נראה את זה ביחד. אני הולכת לשים את הפתיחת קונקשן בקובץ DB. וואי. גזתי. אני באה אחריי. תגידו שלום. אמרתם שלום? יופי. אוקיי. בתוך קובץ דאטאבייס, אני הולכת לשים את הפתיחת קונקשן. בתוך קובץ קונפיג, אני הולכת לשים כל מיני קונסט. אולי יש לי כל מיני משתנים שמאוד מאוד חשוב לי, שאני לא אשנה אותם לאורך כל התוכנית שלי. ולכן אני הולכת לשים אותם במקום נפרד, ולהגיד, אוקיי, פה היו לי משתנים מסוג קונסט, שאני לא הולכת לשנות אותם כל התוכנית, אני רוצה להפריד אותם. אוקיי? זה חלק מההגנה על המידע, הגנה על הפרמטרים, גם הגנה על הקוד שלי. אוקיי? אז כרגע אני שמה רק include db php ו-include config php, עובד גם עם מרכאה וגם עם מרכאות, אוקיי? הנה הדוגמה של איך אני, קודם כל בואו נראה איך אני מגדירה בכלל קונסט, אני מגדירה בצורה כזאת, אני כותבת define, ואני שמה כאן בתוך הסוגריים שני משתנים. המשתנה הראשון זה השם של הקונסט, של הפרמטר, והמשתנה השני זה הערך של אותו פרמטר, ומאותו רגע אי אפשר לשנות את זה בכלל.
ובואו נראה את שני הקבצים האלה ביחד ואיך זה מתחבר. מה שאני רואה כאן זה את config PHP, תקראו את זה רגע ותבינו. יש לי משתנה שקוראים לו URL, וזה הערך שלו. כמובן שאם אתם אחר כך עושים טעות מאוד גדולה, ומעלים לגיטאב, תזכרו את מה שאני אומרת, כי סטודנטים נופלים על הדברים האלה, אתם מעלים לגיטאב את העבודה שלכם. כשיש לכם קונסט שבתוכו יש לוקלהוסט, שום דבר לא יעבוד אצלי, שום דבר לא יעבוד בשום מקום. תחליטו ביניכם עכשיו פה זוגות, מי מכם אחראי, בסוף הפרויקט לוודא שלא העליתם בטעות לגיטאב שום דבר שכתוב בו בטעות לוקלהוסט. תחליטו עכשיו רגע ביניכם. מי אחראי? אז זה היה קובץ קונפיג, ועכשיו נראה את קובץ DB. מה שמתי בקובץ DB? את הפרטי חיבור. הפרטים. יפה מאוד. כל הכבוד, את פתיחת הקונקשן. עכשיו, מה הוא עושה אפאצ'י? האפאצ'י מגיע, בואו נראה איך זה עובד. האפאצ'י מגיע ל-PHP, רואה שכתוב פה include, הוא הולך לקובץ הזה, ופשוט מביא את כל הקוד הזה, ושותל כאן. בעצם, מבחינת התוכנית, אין שום הבדל. האפאצ'י זה אותה כמות שורות של קוד, אותו דבר. הוא לוקח את כל הדבר הזה שיש כאן, והוא שותל את זה פה, במקום שורה מספר 3, ואז הקובץ נהיה ארוך. זאת אומרת, מבחינת האפאצ'י זה אותו דבר, אבל מבחינת Web Developer, מבחינת Developer, מבחינת Engineer, שזה אתם עובדים עכשיו בצורה הרבה יותר הגיונית ומסודרת. אוקיי? מבחינת האפאצ'י אין הבדל. אוקיי, אז אנחנו ראינו את זה שפתחנו קונקשן, זה עשינו בעמוד. יש לכם פה copy-paste שיעזור לכם, לתרגול פה לא רלוונטי ואני מתקדמת. אנחנו ניקח עכשיו צעד אחורה ונבין מה אנחנו עשינו. אנחנו תמיד נעשה את זה כמהנדסי תוכנה. נסתכל רגע במבט על התכנון שלנו, על הלוגיקה, על התכנות המלא, אחרת אנחנו נלך לאיבוד. אז תסתכלו בדיאגרמה שלכם, שאנחנו ציירנו מקודם. מה ההתחלה של כל הפלואו של הלוגין? יש לנו טופס ששולח פרמטרים לעצמו בפוסט. זה עשינו. עשינו גם את החיבור לדאטאבייס. אוקיי, זה עשינו. בסוף של הפלואו, אם הלוגין מצליח, אני צריכה להעביר אותו לעמוד הבא. ואם הלוגין לא מצליח, אני צריכה לתת הודעת שגיאה. אז יש לי את ההתחלה, יש לי את הטופס, ואני יודעת מה צריך להיות בסוף, יש לי גם קונקשן. מה אני צריכה לעשות עכשיו? את כל הבדיקות. כל המעוינים שלנו, נכון? את המעוין שיש שם, אני צריכה עכשיו לעשות בדיקה. אוקיי. אז אני הולכת רגע לסוף של הפלואו, ואני רוצה לייצר לעצמי איזשהו placeholder, מקום שבו אני אתן את ההודעה הזאת, בכישלון לוגין, לתת הודעת שגיאה. בואו רגע נסגור את זה, כי זה הדבר האחרון שאני צריכה להכניס לתוך ה-HTML הזה של הטופס. אז בואו נקרא את זה. יש לי div, יש לו class error message שהם מה-CSS, כנראה שזה אולי צובע בצבע אדום. ופה ה-PHP. אני שואלת if is set, שאתם ראיתם את זה או לא ראיתם את זה כבר, אתם עדיין יכולים להבין את זה. אני עושה כאן בדיקה, האם המשתנה, פרמטר, משתנה שבדף, האם הוא מוגדר, משתנה שקוראים לו message, אני בחרתי את השם. אם המשתנה הזה מוגדר, אז אני רוצה לכתוב פה את הערך שלו. אם המשתנה הזה בכלל לא מוגדר, אז אני לא רוצה שתהיה לי כאן בכלל הודעת שגיאה. אז אני מונעת הודעות שגיאה על ידי זה. התקדמנו עוד שלב. תעזבו את הסינטקס ותעזבו רגע את ה-bits and bytes, תתרגלו את זה. רוצה שתבינו ב-high level. מה אנחנו עשינו פה? אנחנו הוספנו אובייקט div, שבסך הכל יציג בסופו של דבר הודעת שגיאה אם נצטרך. זה placeholder שבסופו של דבר אני אציג בו הודעת שגיאה. מה עם הודעת הצלחה אני אציג פה? לא, הודעת הצלחה זה פשוט שתיכנסי כאילו. כל הכבוד, בלי הכאילו, נכון. בהחלט נכון. אוקיי. אבל אפשר שאלה על זה שנייה, יונית? כן. למה את הבדיקה את עושה פה ולא פשוט ב-PHP, ואז או שהוא יחזיר או ש... כאילו, עושים את זה אבל... קודם כל אני נמצאת בתוך ה-PHP, אתה רואה פה את ה-PHP? אוקיי, באמת. אני בתוך PHP, פה הפתיחה של ה-PHP, ופה הסגירה של ה-PHP. ואת המשתנה הזה עצמו אני אגדיר למעלה, עוד מעט נגיע אליו. אוקיי. כן? פשוט כרגע אני גם לא רוצה שהתוכנית הזאת תעוף לכם, כי באמת אין לכם מסאג', אתם לא יכולים לעשות לזה אקו. אז אני עושה קודם כל בדיקה, האם בכלל המשתנה הזה, הצהרנו עליו, הוא קיים, הגדרנו אותו, יש בו משהו. הנה הטופס, שיהיה לכם לתרגול, שתוכלו לקחת ולהעתיק אותו. כמובן שאתם גם תוכלו להוריד את הקבצים האלה מוכנים אם תרצו.
אבל זה שתוכלו לעשות את זה בכיתה, זה יעזור לכם לטופס, לתרגול. אוקיי, אנחנו ממשיכים, אתם בסדר? הכל בסדר? אפשר לשאול שאלה? כן. אני רוצה לשאול דווקא לגבי ה-configuration שהראית מקודם, לגבי הנתיב שהראית כנתיב אבסולוטי, לא יותר נכון פשוט להעלות אותו כרלטיבי וזהו, כי ואז למעשה אני לא צריך לשנות את זה בגיטהאב? תלוי איך אתה משתמש בזה. בגלל שאני הולכת לשים פה את כל הכתובת המלאה הזאת כדי להריץ את זה עוד מעט. אם אתה הולך לשרשר את זה במקום אחר, את הכתובת היחסית, את הכתובת האבסולוטית, אז אין בעיה, אני לא משרשרת, אני פשוט הולכת לשים את זה ככה כמו שזה. תכף תראה בקוד. אוקיי, אז אם... טוב, בסדר, אז צריך לחכות קצת צורה. יונית, יש לי גם שאלה. בבקשה. אמרת קודם שאפשר לשלוח כפוסט וכגט, אבל אם זה סיסמה, אז חייב פוסט? לא, את יכולה לשלוח בגט. אוקיי. עשינו את זה בתרגיל 4. בתרגיל 4 תכלס היה לך טופס שהיה בו סיסמה. לא, טכנית אפשר, השאלה מה כאילו כדאי, מה עושים בפועל. תראי, בדרך כלל שולחים סיסמה בפוסט, כי זה יותר מאובטח, אבל זה תלוי בתוכנית. יש היום פשוט כל כך הרבה דרכים להצפנה ולאותנטיקציה, שאם זה כן query string או לא query string, זה כבר באמת משהו נורא קטן בכל עולם הסייבר ובעולם אבטחת המידע. סבבה. תודה. אז בואי נגיד ששנה ב' סמסטר ב', כן, אני חושבת שזה יהיה נכון, best practice, לשלוח passwords בפוסט. סגור, תודה. אוקיי. טוב, אז תסתכלו כל הזמן בדיאגרמה שלכם כדי להבין איפה אנחנו נמצאים. אנחנו שלב ראשון. אם הטופס כבר נשלח, אנחנו רוצים לבדוק את הפרטים של ההתחברות מול הדאטאבייס. אם הטופס עדיין לא נשלח, זאת אומרת שזאת פעם ראשונה שהקובץ הזה הגיע מהשרת ולא מילאו אותו עדיין, אני צריכה להציג את הטופס כמו שהוא. אוקיי? אז אני רוצה לעשות כאן איזושהי בדיקה רגע לעצמי, לבדוק אם אני מצליחה לזהות אם זאת פעם ראשונה או לא פעם שנייה, או לא פעם ראשונה, כי אני ממש כל הדיאגרמה שלכם, ממה היא מתחילה? מה השאלה הראשונה שיש שם בתרשים? אם זו פעם ראשונה. נכון, אז אני רוצה קודם כל, זה כרגע נראה לי כמו הסיכון הכי גדול שיש לי בתוכנית הזאת. אם אני לא אצליח לזהות שזה פעם ראשונה או לא פעם ראשונה, אין לי פה בכלל לוגין. אז אני חושבת שהדבר הכי חשוב שאנחנו צריכים להתמודד איתו, זה להבין אם זו פעם ראשונה או לא פעם ראשונה. אם אני עברתי את המשוכה הזאת, אני כבר מסודרת. אז אוקיי, אז בואו נעשה את זה. אחרי שתי הגדרות של האינקלודים, ואחר כך תחשבו האם אני צריכה לפתוח קונקשן בכל מקרה, או לא לפתוח קונקשן בכל מקרה, זה אחר כך תחשבו אם צריך את זה, זה אני משאירה לכם לחשוב ולייעל בהמשך, ואני עוברת לשורה 5. מי רוצה לקרוא את שורה 5 ולנסות להסביר לי מה קורה כאן? שורה 5 את שואלת, האם יש לי ערך בתוך הלוגין מייל, שזה משתנה שיש לך בתוך כל הכבוד. כל הכבוד, עידן. קודם כל זה קצת לוגית אולי מבלבל, כי זה שלילה על שלילה, אם לא empty, זה שלילה על שלילה, ולכן עידן אמר את זה בצורה מאוד מדויקת ובקצרה. האם יש לי ערך בתוך הלוגין, בתוך לוגין מייל? אם יש לי ערך בתוך לוגין מייל שנשלח בפוסט, זה אומר שמישהו כבר שלח את הטופס. זה אומר שזאת פעם ראשונה או פעם שנייה שהטופס מוצג למשתמש? פעם שנייה. נכון, ולכן אני אתן פה אקו פורם סטנד. כרגע אני רק נותנת הודעה פורם סטנד, ובאמת, הנה, בתחילת הפלואו אני מקבלת את הטופס אליי, אני ממלאה בו את הפרטים, אני לוחצת על שליחה, הטופס נשלח לשרת עם הפרמטרים, השרת מחזיר את התשובה, ואני הצלחתי לזהות, כמו שעידן אמר, שמישהו כבר מילא את הלוגין מייל, שזה זה, הנה, מילינו אותו. ובאמת אני מקבלת את אותו טופס, וכתוב לי כאן פורם סנד. הנה זה. שזה, זה. כתב לי אקו פורם סנד. יש לנו? על מה התגברנו בדיאגרמה שלנו, בתרשים? פעם ראשונה או פעם שנייה. יופי, כל הכבוד. זה מאחורינו. הלאה. אנחנו מתקדמים, אוקיי? אני מוסיפה שדה לטבלת יוזרים שלי, ואני קוראת לזה תאריך רישום, register date. ויש לנו את כל הרשומות הבאות. עד כאן הכל בסדר. למה אני הוספתי את זה? אנחנו כבר מתקדמים לתוכנית גם שנשתמש בה
בשבוע הבא, שבה יש פוסטים לפי תאריכים, ואנחנו נגיע לזה, ועל הדרך, על הדרך אני מראה לכם שאני יצרתי כאן סוג של משתנה שעוד לא ראיתם בשיעור הזה, בקורס הזה, שזה טיימסטמפ. ואני הולכת להגדיר את הדיפולט, שזה מה? מי יגיד לי מה כתוב פה? תראו איך אתם מבינים לבד, תראו מה זה מהנדסי תוכנה. מה זה אומר דיפולט? מה כתוב פה? השעה הנוכחית. נכון? ולמה אני צריכה דיפולט שעה נוכחית? כי ברגע שהוא מתחבר, אז פשוט זה באותו רגע. נכון? עכשיו, מתי אנחנו נשתמש בדיפולט? אם המשתמש לא ימלא בעצמו וילחץ על send, אז זה אומר שאני לא צריכה להפוך את זה ל-require, מבחינת ה-HTML לא יהיה כתוב שם require, המשתמש לא חייב למלא את התאריך, והשרת יקבע בשבילו שהתאריך הוא התאריך הנוכחי, כמו שאמרה קורל בצדקה, יפה מאוד. אני מכניסה שני יוזרים, אתם תעשו את זה ככה בתרגול, בדיוק את שני אלה, אתם יכולים להכין את זה מראש אם אתם רוצים, כדי לא לעשות את זה בלחץ בתרגול, זה גם אפשרי, לכן הכל פה זמין לכם. אני הכנסתי את אורי שלום, שזה אורי עם 5 פעמים 1, ודן ארז, ואני מתקדמת, יפה. עשינו את השליחה. השלב הבא שאנחנו צריכים לעשות זה אימות נתונים. אימות נתונים ייקח אותנו עכשיו כמה דקות, עד ההפסקה ונמשיך גם אחריה. מה זה אומר אימות נתונים? עכשיו זה השלב הכי חשוב. מי יגיד לי מה השאלה הבאה שיש לכם בדיאגרמה? אם הנתונים נכונים. יפה. אז השאלה הבאה, אם הנתונים נכונים, זה מה שאנחנו עושים עכשיו, אימות נתונים. קודם כל, איפה אנחנו בפלוג? בצד הימני או השמאלי שלו בדיאגרמה? ימני. יפה. אז הנה, אנחנו אחרי השליחה בצד הימני. את החלק של הטופס כבר בצד שמאל הבנו. אנחנו עברנו ימינה לחלק של אחרי השליחה, ואנחנו, כמו שאמרה קרינה, מתעסקים עכשיו באימות הנתונים, שזאת השאלה השנייה שיש לנו בלוגיקה של הלוגין. אוקיי? האם הנתונים האלה נכונים? אז אוקיי, אני רוצה שתנסו לעשות את זה רגע. לחשוב, לא להתקדם במצגת. לכתוב רגע על דף, תראו אם אתם מצליחים לעשות את זה. בואו נראה אם אנחנו יכולים לבד, אוקיי? אנחנו רוצים להריץ שאילתה שפונה לדאטאבייס. יש לנו כבר קונקשן, אני רוצה לראות רק את השאילתה. רק את השאילתה, סטרינג. מה השאילתה שלכם? שפונה לדאטאבייס, זה צריך להיות סלקט, כי אני רוצה לשלוף. שפונה לדאטאבייס ובודקת שיש התאמה בין האימייל הזה לבין הפסוורד שלו. עכשיו אני צריכה לבדוק את זה לפי האימייל והפסוורד שהמשתמש מילא בטופס. איפה הטופס שלנו? שהמשתמש מילא בלוגין מייל, תכתבו לכם את הפרמטרים, לוגין מייל ולוגין פס. אז אני צריכה לקחת את לוגין מייל ולוגין פס, אני צריכה לשרשר אותם לשאילתה, ובואו תראו את זה אם אתם מצליחים לכתוב את השאילתה. אני מזכירה לכם את זה, למי שצריך. ענית, יש לך אבל את ה-ID? לא, אין לי את ה-ID. יש לה את האימייל. נכון, יש לי את האימייל. ניתן לזה עוד דקה ונצא להפסקה. אבל זה לא בעיה עיונית שאימייל יכול לחזור? מה הכוונה? אנחנו כאילו אגב... זה לא אני רציתי עוד דקה, אז בסדר. כן, מה את שואלת, עדי? כאילו אימייל יכול לחזור, זה לא מפתח, אז כאילו... אימייל את יכולה לעשות שהוא יהיה אינדקס, ואת יכולה, את לא יכולה לעשות שהוא יחזור שיהיה פעמיים את אותו אימייל. את יכולה לוודא את זה מראש. את יכולה לעשות שהוא יהיה יוניק. אוקיי, סבבה. אוקיי. אז זהו, אנחנו אפילו חצי דקה לפני הזמן, אז הרווחתם, אז אנחנו יוצאים להפסקה. בהפסקה תבדקו שהסלקט שלכם, ברור לכם איך אתם כותבים אותו, ונמשיך בשעה 9. כן, אני ממשיכה בהקלטה. זזתי. ספרתי כמה עמודים, איפה אנחנו רגע. אוי, איפה היינו? רגע. סליחה. אוקיי. אז אנחנו היינו כאן ורצינו לראות את השאילתה.
אז הנה הרמז של ה-select כוכבית from TBL users, כשאנחנו צריכים לעשות בדיקה של אימייל, וצריכים לעשות בדיקה של הלו פסוורד, את שניהם אנחנו מקבלים בפוסט, בעזרת פוסט לוגין מייל או פוסט לוגין פס, והנה כל הקוד כשהוא נראה ביחד עם השרשור. בשורה פה למטה, אוי, אני לא במצב פרזנט, בשורה למטה אתם יכולים לראות שאני עושה query פה, אני עושה echo ל-query. למה אני עושה את זה? כדי שאני אוכל לראות כאן את השאילתה המלאה. בואו נסתכל, אתם יודעים מה, אין לי מה להסביר? בואו תסתכלו רגע בסטרינג של ה-query ותראו שהוא ברור לכם. עכשיו, יש כאן משחקים של מרכאות. יש כאן מרכאה ואז מרכאות. אוקיי? למה אנחנו צריכים מרכאה ואז מרכאות? תסתכלו באוטפוט של הדבר הזה ותגידו לי למה. זו פיסת סטרינג שיש במרכאה. יפה, כל הכבוד, מצוין. אז אני קוראת לזה אומנות השרשור, זה דבר שהוא נורא מסובך בהתחלה, כי הרי אני מתחילה מסטרינג ומסיימת בסטרינג פה. ואז לכן, עכשיו ה-SQL מצפה לקבל כאן סטרינג בשביל האימייל וסטרינג בשביל הפסוורד. אמרנו שבתוך השאילתה, ה-SQL query שלנו זה query, זה סטרינג. אז יש לי כאן סטרינג בתוך סטרינג מבחינת ה-PHP, ולכן אני עושה את זה מרכאה ומרכאות. עכשיו זה ייקח לכם בהתחלה הזמן, ויהיו לכם פה באגים, ולכן מה שאנחנו עושים, זה הולכים להדפיס את ה-query. אז בואו נסתכל, select כוכבית from TBL users 200, where email שווה מה שאני מקבלת מאימייל, משרשרת, הכל משורשר, נכון? הנקודות זה שרשור, וגם אני סוגרת פה את המרכאה של האימייל, אתם רואים? רווח, וגם password שווה פתיחת מרכאה, הלוגין password כמו שהמשתמש מילא אותו, וסגירת המרכאה הזאת, וסגירת כל המרכאות של הסטרינג, אוקיי? אז כל הדבר הזה ביחד, בטח יש לי באגים, בטוח יש לי באגים, אז אני רוצה להדפיס, אז אני עושה אקו, אין איזה שום מטרה אחרת חוץ מאשר לדבג. אז אני עושה אקו ואני מקבלת כאן את הסלקט כוכבית, את כל הסטרינג הזה. אני עושה לדבר הזה copy paste, אני לוקחת ומעתיקה את כל הדבר הזה, ואני שמה את זה איפה? אתם זוכרים שיש לי ב-PHP-MyAdmin, יש לי טאב של SQL. אם אני אכנס לטאב של SQL, עכשיו נגמר לי הסשן, אגב זה סשן, זוכרים עכשיו אתם מבינים מה זה סשן, שהזכרנו מקודם? שהוא לא נותן לי להיכנס סתם לעמוד אם אני לא עברתי את הלוגין כמו שצריך. אז אני הולכת לטאב של ה-SQL ואני יכולה לשים כאן את אותו סטרינג שאני הדפסתי לעצמי. אני מעתיקה מהדפדפן פה את הסטרינג הזה, אני שמה פה בטאב של ה-SQL ואני מריצה את זה. אם הכל בסדר, אני אמורה לקבל רק רשומה אחת. למה רק רשומה אחת? כי רק אחת יש שתואם את האימייל ואת הסיסמה הזו? נכון מאוד, יש לי רק רשומה אחת שבה יש לי את האימייל ואת הפסוורד האלה שתואמים אחד לשני. כי בכלל זה רק רשומה אחת של האימייל הזה, כי זה יוניקי, האימייל הוא יוניקי. אוקיי, אז את זה אנחנו סיימנו. בואו נראה איך זה נראה כשיש לי באג. לצורך העניין, אנחנו צריכים גם ללמוד דרך באגים. אז הנה, מה שאמרתי לכם מקודם, אני בכוונה לא שמתי פה את ה-L, כדי להראות פה דוגמה. עכשיו, אין לי L, אז יש לי הודעת שגיאה, כי אני לוקחת, אותו דבר עשיתי, אני מדפיסה, בואי נעתה, אני מדפיסה את הדבר הזה. לפני שאני בכלל מריצה את זה לדאטאבייס, אתם רואים, אני לא מריצה את זה לדאטאבייס פה, אני מריצה את זה רק עם אקו לראות מה קיבלתי את הסטרינג. אני לקחתי את הסטרינג, ואני שמה אותו בטאב של ה-SQL, ב-PHP-MyAdmin, והוא נותן לי הודעת שגיאה, הוא אומר, unknown email mail, אולי הוא לא מכיר את הטבלה הזאת, הוא יכול להסביר לי איזה הודעות שגיאה יש לו, אני הולכת ומתקנת, עד שזה בסוף עובד, יפה. התקדמנו. אז יש לנו את הערכים שהמשתמש מילה לשם משתמש וסיסמה, ויש לנו קונקשן פתוח לדאטאבייס, ויש לנו שאילתה מוכנה, בדקנו, היא אפילו עובדת מחזירה רשומה, נכון? אנחנו מוכנים. אז עכשיו, זאת התוכנית שלנו. אנחנו צריכים להריץ את ה-PHP, כן, זו התשובה. אנחנו צריכים להריץ את השאילתה דרך ה-PHP, ולא דרך ה-PHP-MyAdmin, נכון? אני צריכה להריץ את זה מהקוד. אני צריכה להריץ את השאילתה, שהרגע ראיתי שהיא בטוח עובדת, אני צריכה להריץ אותה דרך ה-PHP שלי. 2, אני יודעת כבר שתחזור לי רשומה אחת, אני אשמור אותה במשתנה row, נכון? $row.
עכשיו אני צריכה לבדוק אם יש לי איזשהו ערך במשתנה הזה. בואו נלך רגע מה-Worst Case Scenario. אם אין לי ערך במשתנה הזה, זה אומר שאין כזה יוזר. אז אני צריכה לתת הודעה שהפרטים שגויים. אם יש לי כזאת רשומה, אם המשתנה row קיים, זה אומר שקיים לי כזה משתנה, כזה יוזר, זה אומר שאימות הנתונים מצליח, סלמתק, אני צריכה להכניס אותו פנימה, לתת איזושהי הודעה, או להכניס אותו לעמוד כניסה. זאת הלוגיקה שלי. בואו נראה אם אתם מבינים את הלוגיקה בקוד. יונית, איך זה יחזור? סטרינג אחד ארוך? כן, לרואו. כן, אז איך אני יכול להוציא משם פרטים אחר כך? אתה זוכר שאנחנו ראינו בשיעורים האחרונים שיש כמה אפשרויות לבקש, לפורמט שבו אני רוצה לבקש. פה אני מבקשת את זה בצורה שעוד לא ראינו עד עכשיו. איך אני רוצה לקבל את הנתונים? הרי, כאילו, זה יהיה מערך שכל תא שלו זה יהיה ערך אחר בטבלה. אמת. ראינו גם fetch association, שזה חוזר כמו key value, זוכרים? זוכר אופיר? כן, כן, נכון, הזכרת לי, לא זכרתי. כל פעם זה חוזר, והיה לנו גם אחד שבכוונה החזרנו, בשיעור הראשון הראיתי לכם איך זה חוזר כאילו הכי raw data, השתמשנו שם בדאמפ, אז היו לנו כל מיני שיטות כדי לראות איך זה חוזר. חשוב להבין שזה בעצם מדובר על סטרינגים, פשוט הפונקציה הזאת מסדרת את הסטרינגים בצורה שאנחנו מבקשים, במקרה הזה זה יהיה בתוך מערך. שורה 19 זה לא אמור לקבל כאילו מסאג' כמו שרצינו. נכון, רגע, זה פלייסהולדר, כל הכבוד לנוי, מצוין. אז בואו נראה מה נוי כבר קלטה כאן. שורות 17 ו-19, אני כרגע עושה פלייסהולדר, אני שמה כאן הכנה לזה שפה מה אני רוצה שיהיה לי, מה יהיה לי בהמשך ב-17? יש מסאג'. לא, זה לא יהיה מסאג', מה יהיה ב-17? נכון, מצוין, כל הכבוד. אופיר, אתה צודק, בשורה 17 יהיה לי כתוב תעבור לעמוד הכניסה. ומה עכשיו, ונוי, מה בשורה 19 צריך להיות? מסאג'. שווה. אוקיי, יפה מאוד. אתם רואים, אנחנו הולכים בשלבים, כדי שקודם כל תבינו את הלוגיקה שמסביב, וזה כבר קוד מורכב. אנחנו עושים את זה לאט לאט. אוקיי, עם מה אנחנו מתחילים עם השורה 17 או 19? מה אתם אומרים? מה נתחיל? עם 17. לא, אנחנו מתחילים עם ה-Worst Case Scenario, כי אחרת אתם משאירים לעצמכם תוכנית, אתם משאירים חורים בתוכנית. אם אתם מתחילים עם ה-Best Case Scenario, במקרה כזה של לוגיקה כזאת סבוכה, אם אתם עכשיו מתחילים עם ה-Best Case Scenario, אתם תשכחו מה-Worst Case, זה פשוט יישאר חור. אנחנו עושים אלימינציה, אנחנו קודם כל מטפלים בכל החורים שבתוכנית, ואז אנחנו מגיעים לחלק המרכזי שלנו, אוקיי? זה במקרה הספציפי הזה, יש כמובן הרבה גישות ואפשרויות לטפל בחורים בתוכניות וב-Best or Worst Case Scenario. פה במקרה הזה, בגלל שזה כל כך מסודר לי, ויש לי אפילו תרשים, אני יודעת בדיוק את מה אני צריכה לחסות, אני רוצה לחסות רגע את כל ההצטעפויות, לפני שאני מטפלת בחלק המרכזי שלי. אז בואו נעשה רגע את 19. בואו נראה קודם כל מה קורה של ה-Authentication Failed, אוקיי? קודם כל זה מה שהרגע הראיתי, שני האקואים, אז הנה, Authentication Success ו-Failed, יופי, את זה הבנו. אבל הזמן, copy-paste, אוקיי. אז אנחנו נטפל עכשיו ב-Worst Case Scenario, מצב שבו המשתנה שלי מחזיק, רגע, חשמל. יפה. מצב שבו אני לא הצלחתי להתחבר, ואני לכן רוצה ליצור משתנה שיחזיק איזושהי הודעת שגיאה, אז אנחנו אמרנו, במקום האקו של שורה 19, אנחנו נעשה משתנה מסאג' כמו שנוי אמרה. ויש לנו את הדיב שעשינו ממש מזמן, אתם זוכרים? שהיה לנו דיב ששמנו בה למטה של הטופס, שבתוכו אני אמורה להדפיס את הודעת השגיאה, אז בואו נראה את הכל ביחד. אז הנה באמת המסאג', זה שורה 19, ופה אני כותבת invalid username or password, יש לי כאן סטרינג של הודעה למשתמש. והנה הדיב שראינו אותו בהתחלה, שבו אני אומרת לו class error message, זה, לא יודעת מה זה, אני חושבת שאפילו לא יצרתי אותו, זה רק בשביל לתת לכם פה, לא זוכרת אפילו מה זה, אם בסוף השתמשתי בזה או לא השתמשתי בזה, זה יכול לעשות לכם בצבע אדום, נניח. שורה תחתונה, מה שחשוב זה עכשיו לא ה-CSS, אלא ה-PHP. אז יש לי כאן את ההתחלה של ה-PHP, ויש לי כאן אם יש לי מסאג', עכשיו יש לי מסאג', עכשיו זה באמת יעבוד, עכשיו אני כאילו לא צריכה יותר את הדבר הזה.
אבל אנחנו נשאיר אותו כי זה טוב. אז אני עושה אקו מסאג'. אז מתי הדבר הזה יודפס לי? רק בכישלון. רק בכישלון. עכשיו ככה, אם אתם רוצים שמסאג' יהיה מוגדר לכם למטה, מוצהר לכם למעלה, פה למעלה, עם איזשהו ערך דיפולטי, אז הדבר הזה לא צריכים את ה-isSet, כי תמיד יהיה מסאג'. תסתכלו בתוכנית שלנו ותגידו לי, האם בכל מצב קיים לי מסאג'? לא. נכון. למה? יש את הפורם סנט הזה. איפה פורם סנט? איפה אתה? במקרה הזה של הפעמיים, רציתי להדפיס פורם סנט. כמה אחורה אני צריכה ללכת? איפה שמנו את זה? הלכתי אחורה מדי? רציתי להגיע לפה. איפה אתה אומר? פה? פה אתה רוצה? בזה? כן, בפרסט טיים. אוקיי, מה אנחנו שאלנו בפרסט טיים? אם זה פעם ראשונה שאתה מתחבר. ומה עשית שם? אני תכף אתן קוד, בוא נעשה את זה רגע בעל פה. אוקיי, אתה אומר בפעם הראשונה, אתה בדקת את אחד מהפרמטרים, נכון? נכון. יופי, והוא אומר לך, תכף נסתכל בזה, והוא אומר לך שהפרמטר הזה לא קיים, אז מה אתה מציג לו? את הלוגין פייג'. את הלוגין פייג', את הטופס, נכון? כי זה מה שזה פעם ראשונה. נכון. זה הלוגין פייג', בוא נראה את הטופס, זה הטופס שלך. רגע, לא, זה עדיין לא, עם הפלייסהולדר. ואז זה כאילו ישר יבדוק את הנתונים ויעביר או שיציג את השגיאה. רגע, שנייה, אל תרוץ. אתה אמרת שלמעלה יש לך בדיקה שאומרת האם הפרמטר הזה מילאו אותו ולא מילאו אותו, אז תציג את הטופס, נכון? נכון. אבל יש לך בטופס את השורה הזאת. הוא לא יודע מה זה מסאג'. נכון. הוא לא יודע מה זה מסאג'. בסדר? אני יכולה להראות לכם את כל העמוד המלא, שזה זה, לא יודעת אם תצליחו לתפוס אותו, אבל הוא לא יודע מה זה מסאג'. בהתחלה יש לי את האינקלודים, אחר כך יש לי את זה, תתעלמו, לא למדנו את הסשן סטארט, בגלל זה אני לא אומר לכם את הקוד, כי הקוד שלי הוא כבר הקוד מוכן שעוד לא למדנו הכל. יש לי את הבדיקה של האם הוא מילא את האימייל, יש לי את ה-select, את כל ה-query, נכון? אין לי מסאג'. יש לי את ה-result שאני מכניסה אליו את מה שחוזר לי מה-query, ואני מסדרת את זה בצורה של array. תעזבו את הסשן, יש לי את הבדיקה אם זה קיים, ורק במקרה הזה אני יוצרת את האובייקט מסאג', את הפרמטר הזה, אין לי אותו בשום מקרה אחר, זה אומר שפה הטופס, בפעם הראשונה שהעמוד הזה ניתן, הוא לא יודע מה זה מסאג' ולכן אני צריכה להשאיר את ה-isSet. אלא אם כן, אתה עושה דבר כזה, ושם את זה בכל מקרה איפשהו בחוץ, עושה כאן הגדרה שזה שווה ריק, נניח. יש? כן, תודה. נראה לי שקלטת כבר לפני והמשכתי להסביר כי כבר הייתי בשוון. נכון? כן. לא נורא. אוקיי, אז את זה אנחנו עשינו, הגענו עד לפה, חזרתי לשקופית 37, שזה איפה שהייתי מקודם, והנה הודעת השגיאה של אורי, אם הכנסתי את הפסוורד הלא נכון, או שהכנסתי את האימייל הלא נכון, הוא נותן לי הודעת שגיאה, יוזרניים הפסוורד. כמובן שאפשר להמשיך ולשפר את זה ולעשות בדיקה האם האימייל הוא משהו לא נכון, או האם הפסוורד הוא משהו לא נכון. אני חושבת שהרעיון הוא ברור, אפשר להתקדם. אנחנו עוברים ל-best case scenario. מה אנחנו רוצים לבדוק ב-best case scenario? מה אנחנו רוצים לעשות, סליחה? להעביר אותו לדף. להעביר אותו דף. אז הנה, תתעלמו מהסשן הזה, נא להתעלם מהסשן הזה. לא למדנו אותו עדיין. מה שמעניין אותי זה השורה של ההדר. מה אני עושה בשורה של ההדר? תסבירו לי מה קורה כאן. את אומרת לא תלך ללוקיישן שה-URL שלו tem.php. יפה, כל הכבוד. אני אומרת לו, לך בבקשה לשרשור של הכתובת URL הזאת, שזה כל הסטרינג הארוך שראינו מקודם, שעידן אמר אולי אפשר לעשות אותו בלעדיו, זאת אומרת לעשות את זה לוקלי. תלכו ותבדקו אם זה עובד לכם לוקלית, ואז אני לא אצטרך את הקונסט הזה, שרציתי ללמד אתכם פה על הדרך, ואני אומרת לו, לך לקובץ הזה, tmp.php. tmp כי זה רק כרגע בשיעור הזה, אנחנו נהפוך את זה למשהו אחר בשיעור הבא. מה אתה רוצה לשאול? איפה בדקת המייל והפסוורד? איפה הבדיקה של האימייל והפסוורד? זה כבר היה לפני. פה, תכף תראה את הכל ביחד. תכף אני מחברת לכם את הכל ביחד. רק עכשיו אנחנו צריכים להבין שבמידה והצלחנו עם האימייל והפסוורד,
הצלחנו, יש לנו כזה יוזר, אז אני רוצה בשורה הזאת לקחת אותו לכתובת אחרת. מה זה אומר עדר? עדר אתם תלמדו בקורס שירותי מארג האינטרנט. כל פעם שאנחנו מבקשים אתר אינטרנט, עמוד אינטרנט, כתובת אינטרנט, מקבלים תשובה, אנחנו תמיד נקבל את התשובה בצורה של הדר. אנחנו לא לומדים את זה בקורס הזה, זה לא במסגרת הקורס הזה בכלל. זה דבר שקשור להגדרות, נטו הגדרות של השרת, שאתם תלמדו לא רק להבין מה זה, אלא גם לתכנת את זה. יונית, זה עדר של HTTP? זה כותרת כזאת? זה קשור לעדר של HTTP, מצוין, זה בדיוק זה, מעולה. בקורס שירותי מארג האינטרנט אתם לא רק מתכנתים בצד שרת, אתם גם מתכנתים את השרת. אין לכם אפאצ'י, אתם מתכנתים אותו בעצמכם, בנוד, אוקיי? ואז אתם תלמדו מה זה עדר ואיך יוצרים אותו. אז אופיר צודק, בהחלט מדובר בעדר של HTTP, זה מה שחוזר לנו כל פעם שאנחנו שולחים, לא רק חוזר, שאנחנו שולחים לשרת ומקבלים בחזרה, 404 זו הודעה שאנחנו מקבלים בעדר, גם כשאתם שולחים פרמטרים ב-query string, כל הדברים האלה נכנסים לתוך העדר, בפוסט זה לא נכנס בתוך העדר, זה בצורה אחרת, זה לא קשור לקורס הזה, קחו שני משפטים שלי אחורה, לא צריך. מה שאנחנו יודעים כרגע מבחינתנו, שאנחנו משתמשים בפקודה הזאת, כדי להגיד לו, תעבור ל-URL אחר. מה שהדפדפן מקבל כאן, השרת מקבל כאן, זה בקשה בהדר, לעשות שינוי של redirect. redirect, יש לזה אגב גם מספר, אני לא זוכרת בפה, נראה לי 302, 301, 302, יש לזה מספר, לכל דבר יש מספר, שזה אומר redirect, תעבור לעמוד אחר. לא צריכים לזכור את זה. לא צריכים לזכור את זה. מי יכול להגיד לי מה זה סשן בלי שלמדנו? מה זה השורה הזאת? אובייקט. מה זה אומר? נכון, אובייקט זו תשובה נכונה, יש כאן דולר. תנסו להבין ברמת על, מה זה השורה הזאת? שומר את ה-ID בעצם של מי שהתחבר. כאילו, כנראה גם עוד פרטים, אבל... יפה. קודם כל הכבוד, אנחנו נלמד את זה עוד מעט. מה שאני עושה לפני שאני מעבירה אותו עמוד, זה אני רוצה ליצור משתנה. יש דבר כזה שנקרא משתנה בשרת. עד עכשיו כל המשתנים שהיו לנו, זה היו משתנים ברמת העמוד. עכשיו אני רוצה לייצר משתנה ברמת כל השרת, אוקיי? יש עוד סוגים של משתנים שנקרא משתנה מסוג אפליקיישן, שאנחנו לא לומדים בכלל. אני אלמד אתכם רק משתנה אחד מסוים שנקרא סשן. ומה שהמשתנה הזה מאפשר לי לעשות זה לשמור בתוכו כמו קוקיז שזה נשמר בלקוח, הסשן נשמר בשרת. מה שאני שומרת במשתנה הזה עבור דפדפן מסוים, אני שומרת את ה-user ID שלו. זה אומר שכשעכשיו המשתמש יעבור מעמוד לעמוד לעמוד, הוא נמצא באותו דפדפן, אני שומרת את ה-ID של הדפדפן, תכף אני אסביר לכם את זה יותר לעומק, אוקיי? ולכן זה מאפשר לי לשמור עבור יוזר מסוים שנמצא בדפדפן מסוים, לדעת את ה-user ID שלו, ואז אני יכולה לעבור לעמוד הבא, בעמוד הבא אני יכולה לדעת שהמשתמש הזה כבר מחובר. אבל שכחו את זה שנייה, תכף נגיע לזה, זאת רק הכנה. בואו נראה את הכל ביחד, ופה אני צריכה שתעזרו לי, כי אני לא השלמתי את המצגת, לא היה לי זמן. ואני צריכה שתעזרו לי, זה בצחוק, כן? ברור, מקווה שזה ברור. אז בואו תעזרו לי להשלים את זה בבקשה. מה אני כותבת כאן? אז עשיתי את הראשון דוגמה. כאן אני הגדרתי את החיבור לדאטאבייס ואת ההגדרה של הקבועים, נכון? באינקלודים. מי רוצה להגיד לי מה אני כותבת כאן? אחר כך אני אמחק את זה לפני יום חמישי, אבל נשאר לכם מה שאנחנו עושים בהקלטה. מה זה כל הקטע הזה? מה לכתוב פה? בדיקת התאמה בין המייל לסיסמה של היוזר. עוד פעם, אתה צריך להגיד את זה בצורה יותר גם מהודקת, כדי שאני אכתוב את זה פה ב4 מילים, 5 מילים. אימות נתונים, אימות מייל וסיסמה. אוקיי, אז אתה אומר שזה אימות הנתונים. איפה מתבצע פה אימות הנתונים? פה אנחנו לוקחים הרי את האימייל ובודקים שזה גם הסיסמה, שהם תואמים אחד לשני. תראה לי את הבדיקה. איפה בקטע הזה אתה עושה את הבדיקה? where האימייל וגם הסיסמה שווים למה שקיבלנו, לפוסט לוגין מייל ופוסט לוגין פסוורד. נכון. מה שאנחנו רואים כאן, אבל אני רוצה לתקן, אתה אני אסביר שוב. מה שאתה רואה כאן זה סטרינג, נכון? איפה הבדיקה? למטה. לא להתבלבל. אני רוצה עוד פעם לחזור ולחדד את זה. דקל, זה היית אתה? מי דיבר איתי עכשיו? אני דיברתי בהתחלה. אוקיי, יפה. אז בבקשה, אני רוצה שתסביר לי, איפה כאן הבדיקה?
אני פה שואלת אנחנו, אחרת, לא, האם פה יש אנחנו בדיקה? מקבלים את הסטרינג, כמו ש... יפה. אז מה זה השורות האלה? קבלת הסטרינג, נכון, בניית השאילתה. זאת רק בניית השאילתה. אין כאן עדיין שום בדיקה. אני בונה פה את השאילתה בצורה דינמית. מסכים איתי? כן, סבבה. עכשיו, מה אנחנו עושים פה? בדיקת השאילתה. או מול הדאטאבייס. אוקיי, אז פה אני מריצת שאילתה מול הדאטאבייס. נכון? יש? כן. נגדיל כן. את זה. אוקיי. בעצם כל הדבר הזה זה אימות נתונים, הוא פשוט מחובר לכמה שלבים. יופי. מה זה זה? עכשיו, מה שחשוב זה זה. מה כאן אני עושה? בדיקת הצלחה. יפה. אז פה יש לי, אני לא אגיד שפה זה אימות הנתונים, כי שוב, זה הכל אימות נתונים. אז פה נבדוק בדיקת הצלחה. הצלחה שמה? של הלוגין. אוקיי, אז בואו נכתוב בדיקת, בסדר, אני זורמת, בדיקת הצלחה, קיום, לא מסתדר לי, תחשבו, בואו ננסח את זה אחרת. בדיקת הצלחה, מה זה אומר? שהצליח להביא את הרשומה. יאללה, רשומה קיימת. מסכימים? כן. יאללה. עד פה הבנו הכל, את הסשן אני מסתירה. יופי. מה קורה בשורה? עכשיו תזכרו מה אנחנו עשינו. אנחנו יודעים עכשיו שיש לנו כאן הצלחה ואי הצלחה. בואו נתחיל מה-Worst case scenario. מה זה? דעת שגיאה. אוקיי, מתי? רשומה לא קיימת. מצוין. ומה זה? זה העברה שזה הצליח, ל-URL, כאילו, לכניסה. העברת עמוד, רשומה, כן קיימת. חברים, אתם יכולים להצטרף אליי ולהיות מרצה איתי. עזרתם לי להכין מצגת. מה הייתי עושה בלעדיכם? מסכימים עם מה שקורה כאן? יונית, את מעלה את זה עם הבלוקים בפנים, כמו שרשמת עכשיו? לא, אני צריכה למחוק כדי לעשות את זה ביום חמישי. רגע, אז אני אצלם. תצלם. אולי הם יגידו דברים שונים. בסדר? אני יכולה להתקדם? כן, תודה. אחלה. אוקיי. טוב, אני מתקדמת, ובואו נראה סשן. רק אני רוצה להראות לכם רגע את הכל ביחד, לפני שאנחנו עוברים לנושא הבא, כי סיימנו את כל החלק הזה. מה שהיה לנו כאן זה את הקובץ אינדקס PHP, db.php זה הקובץ הזה, שבו אנחנו הגדרנו פתיחת הקונקשן, עשינו לו include, אני עושה סיכום, בסדר? יש לנו את ה-include של config PHP, שזה כל הקובץ הזה שהייתה בו רק שורה אחת, שאני עשיתי את זה בעיקר כדי להראות לכם איך אני יוצרת קונסטים, שזה מה שאתם רואים כאן, על הדרך, כאמור, אני אוהבת תמיד ללמד אתכם עוד דברים, וראינו, זה שתי השורות האלה. סשן סטארט, אנחנו כרגע מתעלמים, וגם מזה אנחנו כרגע מתעלמים. אוקיי, ואני מתקדמת. מה שאנחנו עשינו אחר כך, זה אנחנו עשינו בדיקה, האם בכלל, לוגין מייל, האם בכלל הטופס הוא פעם ראשונה או פעם שנייה, האם בכלל, הנה, את זה לא כתבנו במצגת, בעמוד הזה, אז פה אנחנו עושים בדיקה שזה אם זה פעם ראשונה או שנייה. אם זאת פעם שנייה, אז אני רוצה להריץ לבנות את השאילתה הזאת, ואני מריצה אותה, ואז אני בודקת האם היא קיימת או אם היא לא קיימת. כל הדבר הזה הוא בתוך ה-if, זאת אומרת, אם מלכתחילה הטופס הזה הוא פעם ראשונה, אני לא נכנסת, אתם רואים שסימנתי פה את הסוגריים? אני בכלל לא נכנסת לכל זה. כל זה לא רלוונטי. זאת אומרת, אם פעם ראשונה אני נכנסת לעמוד הזה, ולא מילאתי כלום, הוא פשוט יציג לי למטה את הטופס. אוקיי? ואם זאת פעם שנייה, אז אנחנו יודעים שאנחנו עושים בדיקת אותנטיקציה מול הדאטאבייס. אם זה לא נכון, אני אתן הודעת שגיאה בתוך מסאג' שתופיע לי כאן בתוך מסאג'. הנה אני הדגשתי פה את המסאג' שתראו את זה, בתוך איזשהו דיב. ואם אני הצלחתי, אני עוברת ללוקיישן אחר, בעזרת header, זאת הפקודה, זה 301 או 302 redirect, אני לא זוכרת מה שלושת הספרות, ואני עוברת ל-TMP, שזה קובץ אחר שיצרתי, שהוא סתם עמוד HTML, תתעלמו מהסשן שיש כאן, זה סתם עמוד HTML, שאני אומרת לכם, כאן אתם יכולים עכשיו לעשות בדיקה של הרשאות. ועכשיו אנחנו עוברים לחלק השני, שהוא ממש קצר, כמה דקות. אפשר שאלה קטנה? ה-include, כשאת רושמת include באיזשהו מקום בדף, שם זה יעתיק את הקוד? כן, זה ממש ישתול את זה פה.
לכן מבחינת האפאצ'י לא עשינו כלום, ולא אכפת לו, זה שקוף לו. אז אם אני רוצה לפתוח את הקונקשן קצת למטה, אז לרשום את ה-include. כן, אז תכתוב את ה-include למטה, מצוין. כן, זה לא כמו ב-JavaScript שזה עושה hoisting. איפה שאתה שם את זה, שם זה. אוקיי? כן. אוקיי, ועכשיו אנחנו רוצים באמת לדבר על סשנים. סשן זה חומר של השיעור הבא, אני עוברת על זה ממש בקצרה. אוקיי. אז כמו שאמרתי, סשן זה משתנה בצד שרת, והוא יחזיק נתונים על המשתמש. המטרה שלנו, כמו שלאורך השיעור ככה רמזתי, זה שאני בעמודים פנימיים, לא אוכל, בעמודים פנימיים אני אוכל לעשות בדיקת האם המשתמש עשה כבר לוגין, ושאני לא אציג לאף אחד בטעות עמודים פנימיים למרות שהוא לא עשה בכלל לוגין. אז מה שקורה זה שאנחנו נחזיק איזשהו משתמש, אנחנו תמיד נתחיל עם סשן סטארט כדי להגיד לסשן להתחיל לעבוד, כי זה בעצם להגיד למנוע תתחיל לעבוד. כל פעם שאני רוצה לפנות לסשן, אני צריך להגיד לו קודם כל סשן סטארט, כדי כאילו להדליק את האור. וכשאני מסיימת אני צריכה לסגור את האור ולעשות סשן דסטרוי. ומה שאני עושה עם הסשן זה דבר מאוד פשוט. יש לי כאן שני הקבצים, שמה אותם אחד ליד השני. אני יכולה להראות לכם את זה רץ, אבל זה כל כך עובד מהר שלא מבינים מזה כלום. אז בואו נסתכל בזה. יש לי עמוד אחד שאותו אני רוצה להריץ. בעמוד הזה כתוב סשן 1 PHP, סשן סטארט, אני מדליקה את האור מתחילה את הסשן. קו תחתי סשן באותיות גדולות, זה הסינטקס כדי להגדיר עכשיו איזשהו משתנה סשן. במקרה הזה אני הגדרתי משתנה, מה השם של המשתנה? דן. לא, זה הערך. user, נכון, user. זה השם של המשתנה, ואתה צודק לגבי הערך יהיה דן. דן, סליחה שנדבקתי אליך היום, דן א', לא נורא, בכבוד, כמו שאומרים. אוקיי, אז יש לי כאן משתנה סשן. מה שהמשתנה הזה בעצם חשוב להבין, מה שהמשתנה הזה מחזיק זה את הערך דן, אבל זה לא רק מה שהוא מחזיק. כל אובייקט סשן, כל אינסטנס של אובייקט סשן, תמיד מחובר, משוייך, associated, לאיזשהו משתמש דפדפן. אתם יכולים לעשות ניסיון, תעשו לוגין למודל, ואז תפתחו דפדפן אחר, לא טאב אחר, דפדפן. דפדפן אחר זה אומר, עכשיו אני בכרום, ואני עושה לוגין למודל. עכשיו קחו את ה-URL הפנימי של המודל, קחו אותו לפיירפוקס. האם הוא יכניס אתכם פנימה? לא. למה? כי הוא מזהה פה שזה דפדפן אחר, שממנו אתם לא עשיתם עדיין לוגין. זה משוייך לדפדפן שממנו אתם נמצאים. יש את ה-ID של הדפדפן שלכם, שמשוייך אל המערכת ההפעלה שלכם, הכל ביחד, ולכן הסשן הוא ספציפי לכם. זה אומר שיכולים להיות הרבה מאוד משתנים USR בשרת, אבל כל אחד מהם יהיה משוייך למי? לדפדפן. לדפדפן אחר, נכון? נניח ואופיר ואני עכשיו נכנסים ביחד למודל. אני מבטיחה לכם שבמודל, בשרת, יש בטוח, יש משתנה סשן שמחזיק את היוזרניים, 100%. אז עכשיו יהיו לו שניים כאלה, אחד יחזיק את הדפדפן של אופיר, ואחד את שלי, ושנינו נבלה בתוך המודל והוא לא יעיף אותנו החוצה. אוקיי, אז אני כאן מייצרת את המשתנה session user, שמשוייך לדפדפן הזה, אני לא צריכה לכתוב את זה, זה ככה עובד, נותנת לו את הערך דן, ואני כותבת כאן echo session is session user, מצוין, ואתם תראו שהוא יכתוב לי פה מה? דן. מהממים. עכשיו אני אחליף את שתי השורות האלה. עכשיו אני הולכת להוריד את האקו הזה, אני על עברית, ואני הולכת להוריד את זה. עכשיו אני במצב הזה, האקו היה לדיבאגינג. עכשיו אחרי כל מה שלמדנו היום, מה קורה בשורה מספר 6? רידיירקט לסשן 2. כל הכבוד. אז מה שקורה פה זה ככה, אני מדליקה את האור פותחת את הסשן, מגדירה סשן שהשם שלו יהיה יוזר, הערך שלו יהיה דן, ואני מספרת לכם שהוא יהיה משוייך כרגע למשתמש הזה, לדפדפן הזה. ואז אני מעבירה אותו לעמוד אחר. בואו נלך לעמוד האחר. אתם איתי? בואו נלך. הנה העמוד השני. למה צריך את שורה מספר 2?
כדי להדליק. תמיד לפני סשן. אני חייבת להדליק את האור. אני חייבת, אם אני רוצה לדבר עם סשן, אני צריכה לפתוח את האור. כמו שאם אני רוצה דאטאבייס, אני צריכה קונקשן. אני רוצה סשן, אני עושה סשן סטארט. אוקיי? מה אני עושה עכשיו? אקו. ואני כותבת session is, והנה משתנה session שלי. איך הוא יודע מה זה? אני בעמוד אחר, PHP אחר. מאיפה הוא יודע מה הוגדר ב-PHP הקודם? זה משתנה של השרת. בדיוק. ולכן מה שאני עכשיו למעשה יכולה לעשות, ועכשיו אני אראה לכם את זה. רגע, יונית, אמרת בדיוק על איזה תשובה? מה התשובה? מה? פה? עוד פעם? מה התשובה על איך הוא יודע? בגלל שאני עדיין באותו דפדפן, פשוט עברתי עמוד, אבל אני באותו דפדפן. אז הוא יודע שהאובייקט סשן זה דן, כי הגדרתי את זה בעמוד הקודם. אני לא נראה לי שבטוח שהבנתי איך הוא יודע. אוקיי. בואו נראה אם פתוח לי כאן. זה אנחנו עשינו ביחד. אוקיי. אז בואו ניקח את סשן 1. אז אני נמצאת כרגע בסשן 1, דן. למה? זה מה שכתבת שם שהוא דן. הנה האקו, נכון? זה לא שמור. עכשיו אני אשמור את זה. הורדתי את האקו. סליחה. איפה הייתי? הורדתי את האקו, נכון? ואני שמתי את ההדר. ואתה בעצמך אמרת רדירקט, נכון? נכון. יופי. מה הרגע בדקנו לפני רדירקט? שמה הוא יודע מה זה? אוקיי, אבל... הנה, אני פה, סשן דן, נכון? עשינו את זה הרגע? נכון. אני מריצה שוב פעם, מוכן? 3, 4 ו... מה קרה? זה עשה את הרידיירקט, והוא עדיין יודע שהסשן הוא דן. יפה, באיזה עמוד אני? סשן 2. הוא עדיין יודע שהסשן דן. למה? האם אני זזתי לדפדפן אחר? לא. איפה אני נמצאת? באותו דפדפן. הסשן משוייך למי? לדן? לדפדפן, לא. סשן זה משתנה, להבדיל מכל מה שאתם למדתם עד היום. בווב עד היום, כל מה שהגדרת משתנה, הוא היה באותו עמוד. עברת העמוד, הלך המשתנה. רגע, יונית, נראה לי אולי לא הבנתי. כשכתוב user done, זה משתנה אחד, לא יהיה user done ויוזר יונית, ואז הוא ידע מי זה דן ומי זה יונית. לא, user זה השם של המשתנה, זה השם של המשתנה. הערך שלו זה דן. אז נגיד אם מישהו אחר עושה לוגין, זה יהיה זה כאילו? פה עשיתי hard coded, אז יש כולם שם יהיה. מישהו אחר? במקרה הזה זה hard coded, לכולם יהיה דן. כי זה hard coded. אבל אתה יודע מה? תקשיב. כרגע אני עשיתי משהו דבילי, רק כדי ללמד אתכם את החומר. כתבתי פה שזה hard coded דן. זאת אומרת שגם אם אתה עכשיו תיכנס לתוכנית הזאת, מה יהיה היוזר שלך? דן. ומה אני נכנסת מהדפדפן שלי, מה היוזר שלי יהיה? גם דן. דן, כולנו נהיה דן, אבל האם הוא מתבלבל בין הרי זה אובייקט בצד שרת. ונגיד אני מעלה את זה לשרת של המכללה. זה אותו שרת. אתה ואני נכנסים לאותו שרת, ולשנינו יש session user. זה אותו משתנה? זה בדיוק מה שאני שואל. לא, זה לא אותו כל משתנה? אחד זה משתנה לפי הדפדפן שלו. אפילו אם יש לנו את אותו ערך. זה אינסטנסים שונים. אוקיי, זה מה שהיה לי חסר, סבבה. סבבה. אבל עכשיו תראו מה הכנסתי לפה. תנסו להבין את זה. אני נמצאת בעמוד TMP, שזה העמוד שהגעתי אליו אחרי הלוגין, ופה אני עשיתי פסדו-קוד. אני אפילו לא בדקתי שהדבר הזה עובד. אני לא יודעת אם זה עובד. עשיתי כאן ברמת פסדו-קוד כדי להראות לכם. איך אני עושה עכשיו הרשאות? זה העמוד שאמרתי שהלוגין הצליח, נכנסתי, זה העמוד שקרינה אמרה שהוא עמוד HTML מקודם, נכון? זה עמוד רשימה שלכם, עמוד כניסה, עמוד הבית, כל אחד מה שיש לו. ואני מתחילה PHP, ואני עושה לו אקו-סקשן, ובסוף אני עושה אקו-סקשן. זה כולם מבינים. וכאן אני עושה בדיקה. האם user type, נניח ויש לי בטבלת יוזרים, גם את הטייפ של היוזר. אני רוצה עכשיו להחזיק בתוך הסשן, לא רק את היוזר שהוא יהיה דן, או במקרה שלכם, בואו תראו מה אתם צריכים לעשות, אנחנו צריכים לקחת את זה. נניח, ואני אבוא ל-TMP. לא, אני אבוא לכאן. ועשיתי את זה, אפילו יש לנו את זה, למה הורדתי? הנה, אוקיי. מה הגדרתי פה בשורה 18? את השדה ID של הסשן. יפה. חברים,
אופיר הרגע אמר לי, רגע, אבל לכולם פה יש דן, נכון? אבל כל אחד זה אינסטנס אחר. זה היה בשביל ללמד אתכם מה זה סשן. עכשיו בואו נחזור לתוכנית שלנו. אופיר, עכשיו זה יסתדר לך. נכון, את צודקת. עכשיו אני הולכת להכניס לתוך סשן שקוראים לו user ID, שמשוייך לדפדפן, כל אחד לדפדפן שלו. מה אני מכניסה? הרשומה כאילו? את ה-ID של אותה רשומה, יפה. אז עכשיו אני יכולה לקחת את ה-session user ID הזה, ואני יכולה להשתמש בו, אגב, אני יכולה גם לעשות את הדבר הבא. session user type, שיהיה ככה, לקחת מטייפ. בשביל זה אתם צריכים ללכת לדפדפן, לדאטאבייס, ולהוסיף שמה. מה תצטרכו להוסיף פה? שדה user type. מצוין, אני אצטרך להוסיף איזשהו שדה של user type או type. כאן יהיה לי type, יהיה לי פה type, ואני רוצה להחזיק בסשן את ה-user ID ואת ה-user type, עם שגיאת כתיב, ככה יצא לי, לא משנה, ואני רוצה במקרה הזה להחזיק את ה-ID ואת ה-type, לשמור אותם, ואז אני יכולה בעמוד הבא למשוך את זה ולשאול, אם ה-user type, מה שאמרתי כאן, אז אני כן צריכה user type. אם אני מחזיקה פה user type, אני יכולה בעמוד הבא לשאול, אם ה-user type הוא מסוג admin, ואני רוצה לשים לו, מה? קישור לעריכה, לאדיט. יש! ואם ה-user type לא יהיה admin, מה לא יהיה לו? קישור הוא לא יוכל לערוך כאילו. יש! זה נחמד, שאת יכולה להגביל ככה משתמשים. זה הדבר, זה אכן הכי חשוב. יונית? כן. אבל אם ההרשאות הן דברים יותר ספציפיים, למשל טאב פחות בתפריט. אז יהיה לך כאן משהו קצת יותר מורכב, משאירה את הדבר הזה. את מה שאני מראה לכם עכשיו אני לא הראיתי בשנים קודמות, אז אני כבר באמת מאכילה אתכם. אם אתם צריכים משהו יותר מורכב מזה, אז תבנו את זה, זאת התשתית, זאת הלוגיקה. אוקיי. טוב, אז ככה. יכולה אגב אפילו לעשות עדר, ואם זה יוזר מסוג טייפ, להעביר אותו לעמוד אחר אם את רוצה, נכון? יכולה לשחק עם זה עכשיו איך שבא לך. יש לך עכשיו בידייך. מה אנחנו ראינו לאורך השבועיים האחרונים? אנחנו התחלנו מקובץ אינדקס 3 PHP, שהתחלנו איתו בהתחלה רק למדנו להריץ query ראשון, וראינו איך אנחנו מציגים את הנה מה שאמרנו מקודם, אופיר, עם ה-MySQLite Fetch Association, אנחנו ראינו איך אנחנו יכולים לראות את הנתונים בצורה של key ו-value, והצגנו אותם בצורה דינמית. הייתה לנו פשוט לולאה פה, שרצה בתוך UL ויצרה אליים. זו הייתה הפעם הראשונה שהלכנו לדאטאבייס, עשינו איזושהי שאילתה והצגנו אותה, הנה השאילתה הייתה פה סלקט רגיל, מ-TB טסט, והצגנו אותה בצורה של לולאה. ככה התחלנו עם בסוף free result ו-close the connection. אחר כך היה לנו שיעור יותר מורכב, שבו אנחנו התקדמנו והיו 3 עמודים, היה את הטופס, שפעם ראשונה ראינו שאנחנו משתמשים בטופס אחד לשתי מטרות, היה את ההגדרת קונקשן ובדיקה שזה קונקשן הצליח, אנחנו עשינו כאן כבר שאילתה יותר מורכבת עם שרשור של ID, אתם זוכרים את זה? אוקיי? ואנחנו עשינו בדיקה של האם אנחנו במצב של edit או במצב של insert, על אותו טופס השתמשנו בו לשתי מטרות, כמו עכשיו עם הלוגין שאנחנו משתמשים באותו טופס, גם פה אנחנו עבדנו עם טופס של בוטסטראפ, ואנחנו ראינו את החולצות, ראינו איך אנחנו בוחרים כאן איך אנחנו קודם כל מציגים ב-value את הערך הדיפולטי, ואנחנו ראינו איך אנחנו בוחרים selected בעזרת JavaScript. אנחנו אחר כך המשכנו וראינו דברים יותר מורכבים, כמו עם ה-real escape string, ואנחנו עשינו insert לתוך הדאטאבייס, ובסוף אנחנו גם ראינו את עמוד המוצר, וראינו שעמוד המוצר זה לא עמוד הטופס, שבו עשינו את האינסרט ואת האדיט. אז זה ככה מאוד מאוד בגדול, מה שאנחנו עשינו ב-PHP בשבועות האחרונים. אתם בתרגול הולכים לעשות את כל הנושא של הלוגין עם הסשן שאנחנו ראינו עכשיו.
ובשיעור, בלי הסשן לדעתי בתרגול לא תעשו את זה, ובשבוע הבא אני מזכירה לכם, יש לנו שיעור אחרון, שבו אנחנו נראה 2 תוכניות מלאות, נעבור על הקוד שלהן בשיעור, זה יהיה חצי שיעור, אבל זה יהיה תרגול מלא, ובחצי השני אנחנו נעבור על המבחנים, על דוגמאות של המבחנים, נדבר על המבחן, וגם על ההגשה הסופית, ונסגור את הסמסטר. ואני סיימתי.